מה קורה חברים שלי? תראו, הוולוג הזה הולך להיות קצת שונה היום. לא יהיה פריחות מפוצצות, אין פה איזה תסריט מוכן מראש. נטו אני וה10 שאלות הכי אישיות ששאלתם אותי בחיים שלי, שבכנות פחדתי לענות עליהם. עניתי על אין ספור שאלות, בנוגע לתזונה, לאימונים, מי שעוקב אחרי באינסטגרם יודע, אפילו גם שאלות אישיות קצת, אבל שאלות כאלה עמוקות ואישיות, זה קצת לקחתי מרחק. והיום אני הולך לשחרר את הסודות הכי אפלים שלי מהארון, ואשכרה להציג אותם ככה מול הפרצוף שלכם. לא יודע אם בא לי לעשות את זה, אבל הגיע הזמן לשחרר באמת השדים האלה מהארון, ואשכרה להוציא הכל החוצה, כדי שאתם תדעו. יאללה, בואו נתחיל. ונתחיל בשאלה הראשונה שמן הסתם חזרה על עצמה הכי הרבה, מה עם זוגיות, מיכאל? תראו, אני כבר 9 שנים רווק, ולהיות תקופה כזאתי לבד, זה קשה אחוז שרמוטה. לא ישקר לכם, זה משהו שיושב עליי מן הסתם. והבעיה המרכזית לתופעה הזאת שנמצאת אצלי, כי בסופו של דבר, אני לא חושב שאני פג באיזשהו מקום, כן? אני לא חושב שגם הצד השני פג, חס וחלילה. אבל זה נופל על משהו שהוא ליווה אותי הרבה מאוד שנים, שזה החיפוש ריגושים. אני במהלך השנים האחרונות, חיפשתי ריגושים, כן? היה לי את הקטע הזה של וואלה, ללכת לשם ולראות פה, ואתם מבינים מה אני אומר. סטוצים נקרא לזה. עם השנים, זה הופך להיות סוג של משהו שגם יושב אצלך כאפקט מראה לכל דבר. כאילו עכשיו נלך אני בשנה האחרונה, הפסקתי עם כל השטויות והכל, ואשכרה אני מוצא את עצמי מחפש את זה מאוד. ופתאום כאילו אתה בא, מסתכל, ופתאום אתה, בגלל שעברת כל כך הרבה מבחינת הריגושים, וגם אתה מכיר כל כך הרבה, אז אתה פתאום, כל מישהי שתבוא מולך, אתה מתחיל להשוות, גם מתחיל להשוות אותה לכל כך הרבה סיטואציות שהיו לך בעבר, וגם חסר לך את הריגוש. וזה משהו שמן הסתם פגעתי בעצמי, ברמה של היכולת אשכרה לראות בן אדם, בלי להסתכל על הריגושים ועל כל מה שחוויתי בעבר. וזה משהו שהוא גם משתקף לצד השני, זה לא רק אני. גם נניח מישהי שאני מתחיל לצאת איתה והכל, היא גם רואה את זה. ובשנה האחרונה יצאתי באמת לאין ספור דייטים, ותמיד כאילו, או שהצד השני ראה את זה והחליט לחתוך, או שאני לא מצאתי את הריגושים וכל החוויות שחוויתי בעבר. בנקודה הסופית, כאילו, אם אתם באמת רואים אנשים שוואלה, נמצאים יותר מדי נשים, ואשכרה, כאילו, אתם יודעים, חיים את החלום נקרא לזה, אין בור יותר גדול מזה. זה סבל אינסופי, זה דופמין שנשחק, ונשחק, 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 עד שמביא אותך לקרקעית, שוואלה, באמת קשה לצאת ממנה. אני אומר לך את זה יותר מדי עם ניסיון, אני נמצא כאילו בשחיקת דופמין מפגרת בקטע הזה. אז אני בונה את עצמי, אם זה מבחינה יותר להתקרב לדעת, שזה גם בונה אותך באיזשהו מקום. אם זה גם להפסיק עם כל השטויות, להתחיל להתרכז בעצמי, גם הפיתוח האישי שלי בעסק וכולי, כדי אשכרה להביא אותי למקום שאני גם שלם עם עצמי, גם שם את כל הריגושים ומה שחוויתי בעבר, ואשכרה מוכן לתת ולקבל את מה שאני צריך מבחינה זוגית. אז זה לגבי זה. וואו, זה היה קשה, אחי. נעבור לשאלה השנייה שלנו. שלוק מהקפה. מה הסיפור שלך באמת? ראיתי, ההורים שלך חרדים. קודם כל, לא יודע איך ראית את זה, אני די ניסיתי להסתיר את זה במהלך השנים. קודם כל, הסיפור שלי באמת זה לא קשור לשרירים, בואו רגע נעשה את כל האימונים וכל השטויות האלה בצד. ההורים שלי חזרו בתשובה, והאמת שהם חזרו בתשובה בגללי. כשאני הייתי בבטן של אמא שלי, לא קיבלתי מספיק חמצן למוח. זה תקלה, לא משנה, לא נרחיב יותר מדי, והרופאים אמרו לה שאני הולך לצאת פג. והיא הלכה לרופא ועוד רופא וכולם אמרו לה אותו דבר, ואז כאילו הלכה לשכנה שלה שהציעה לה, קצר לכם, לכי לרב קניבסקי, שמעתי שהוא מתעסק, כאילו, עושה דברים גדולים, תייצאי איתו. היא הלכה, הרב קניבסקי אמר לה שבמידה והיא תיקח על עצמה שבת וצניעות, הכל יהיה בסדר. ככה הוא אמר לה, ואמא שלי כמובן נקרא לזה ברירת מחדל, החליטה שהיא הולכת. ההורים שלי חילונים גמורים, אתאיסטים, ברמה כאילו הכי קיצונית שיש, היו כביכול, ואשכרה לקחה על עצמה את השבת והצניעות עד הלידה שלי. כשנולדתי יחסית לא פג, כאילו, יחסית סבבה. הרופאים אמרו לה שזה נס רפואי קראו לזה, ושם אמא שלי באמת חזרה בתשובה, גם אבא שלי כאילו ממש לקחו את זה לקיצון והפכו להיות חרדים. עכשיו, אני בתור כאילו מה זה, אני בתור ילד קטן, כאילו תינוק, לא הייתי מחובר לסיטואציה של הנס שקרה לי, והייתי בתלמוד תורה, ומשם גם התחלתי יותר להיחשף לעולם, ובכיתה ו' או ז' בעצם נשרתי נקרא לזה. חברתי עם חבר'ה לא טובים, ונשרתי מהתלמוד תורה, התחלתי כמו כל ילד שנושר, התחיל לעשות שטויות, אם זה אלכוהול, אם זה קצת תספורות, אם זה סמים, התחלתי לעשות כל מיני שטויות כאלה ואחרות, עגילים. והייתי בפיצוצים עם ההורים שלי חבל על הזמן, הם כאילו ממש חרדים, אני פתאום מגיע להם עגילים, תספורות כאלה של מויקן ועניינים בלגן, ועפתי מהבית, התחלתי לחפש לעצמי ברחוב וכולי, אני קצת אקצר לכם. האמת שלא תתקשר את זה לאימונים, אבל חדר כושר הציל אותי, כי באיזשהו שלב כבר הגעתי לממש קרקעית של וואלה, של מלא סמים, מלא חברה לא טובה, מלא באמת בלגן ושטויות, שהלכתי לחדר כושר, רציתי לפתח את עצמי, הייתי ממש רזה, ורציתי יותר ביטחון, ואיכשהו המקום הזה גם הציל לי את הביטחון העצמי וגם את הערך העצמי וכולי, וגם
הציל אותי מהקרקעית של הסמים, אלכוהול וכל הבלגן שעשיתי. עדיין הייתי בעייתי, כאילו לא הייתי בבית ספר, כאילו ממש, כאילו הייתי כזה, אתם יודעים, מתאמן, עדיין עושה שטויות של אלכוהול וזה, פחות סמים וכל הנלווה, אבל יותר אלכוהול וחברים, חברה לא טובה וכולי, אבל חדר כושר תמיד היה הפרונט, ועד שהתגייסתי לצבא. כשהתגייסתי לצבא, שם ממש הזנו אותי. כאילו, אתם יודעים איך זה צבא והכל, התחלתי ממש בעייתי, עד שגם סיימתי מצטיין מופת פלוגתי, לא משנה. סיימתי צבא עם הרבה יותר ערכים, עם הרבה יותר אופי, אבל עדיין לא קרוב לדת. ואז במהלך השנים הייתי מאבטח, אחרי זה פתחתי עסק שנפל, ואחרי זה שוב התחלתי לחפש את עצמי, עד שהתחלתי באמת להתקרב לדת, פתחתי את העסק שלי של הכושר והתזונה, שזה באמת המקום שאני מרגיש בו שלם עם עצמי, בעזרה שאני נותן וכולי. ואיפה שאני היום, הרבה יותר דתי, הרבה יותר מאמין, עם הרבה יותר סיפוק ומשמעות לחיים, ברוך השם. והכי חשוב, שמח וחלקי. אז זה בגדול הסיפור האישי שלי, המלא. וזהו, נעבור לשאלה הבאה, לא דוד? שאלה שלישית. מה ההישג הכי גדול כלכלי ואישי שלך? אז בוא נתחיל גם בהישג האישי דווקא. ההישג האישי זה מן הסתם ההישג שפתחתי, שבזכותו עזרתי למאות חבר'ה באמת לפתח דימוי עצמי מאוד גבוה, אם זה ביטחון עצמי, אם זה אהבה עצמית, מעבר לשירים, שזה באמת בתכלס לא כזה חשוב, כן? זה איך שאתה רואה את עצמך ומסתכל במראה, ואיך שאתה רואה את הסביבה מסתכלת עליך. ערך עצמי, זה באמת הדבר הכי חשוב. בסופו של דבר, ערך עצמי זה נגזרת של אהבה עצמית וביטחון עצמי. על ידי גוף, על ידי משמעת שאתה שם בתהליך הזה, אתה מגיע לערך העצמי הגבוה, שזה בגדול בנשרש למעלה, אהבה עצמית. להעביר כאלה שינויים, חבר'ה, זה באמת דבר שמספק מכל הבחינות ברמה הכי גדולה שיש. אני מאושר בכל רגע נתון, לראות את ההודעות ששולחים לי שבאמת שיניתי לאנשים את החיים, אם זה מבחינת התוצאה גם בקצה, לראות בן אדם שעבר שינוי כמו פוקימון, התחיל פה, סיים שמה, והכי מבסוט בעולם, זה לי ממש ממש טוב בחיים, ברוך השם. וההישג הכלכלי שלי זה בגדול, לא משהו שיש התגעת בו יותר מדי, אני לא מאמין בכל העניין החומרי, אבל קניתי דירה בגיל 26 בירושלים, בסכום לא מבוטל בכלל, וזהו, לא צריך להרחיב על זה יותר מדי, לא מסתכל על זה, דברים חומריים לא עושים לי את זה יותר מדי, אז בוא נעבור לשאלה הבאה. שאלה רביעית, אם היו מחזירים אותך אחורה, היית משנה דברים בדרך? וואו. הדרך שלי מלאה מהמורות ואפ ודאון, ובאמת במהלך כל החיים שלי. עוד לא סיפרתי לכם את כל הסיפור המלא, כן? אבל גם במהלך השנים האחרונות שהתחלתי יותר להתרכז בעסק והכל, עדיין יש מהמורות ועדיין יש נפילות ועדיין יש זה, אבל לא הייתי משנה דבר אחד, אפילו קטן. כי בסופו של דבר הכישלונות שלי הביאו אותי לאיפה שאני היום, וגם הניצחונות הביאו אותי למי שאני היום. כל זה בעצם מרכיב את מי שאני היום, ואני שלם עם זה ברמה הכי גבוהה שיש. גם אם יש דברים שוואלה הפילו אותי ברמה הנפשית, וגם אם יש דברים שצילקו אותי לכל החיים, וגם אם יש דברים, הכל בעצם בנה אותי למי שאני היום. ובסופו של דבר אני לא מתחרט לרגע. אני מקבל הכל באהבה, גם את הניצחונות, גם את הכישלונות, כי וואלה, בסופו של דבר אני מסתכל על כל הערכים שקיבלתי בדרך, שזה הכי חשוב. כל הערכים, הדברים הטובים וגם הדברים הרעים. בסופו של דבר, מה שלא הורג אותך מחשל אותך, אז לשאלתך, לא הייתי משנה אפילו דבר אחד. האם התנסית פעם בסמים? התנסיתי פעם, זאת לא מילה. הייתה לי תקופה מאוד ארוכה שבעצם הייתי בבור הזה, נקרא לזה. דווקא בתקופה שחיפשתי ריגושים, מהשאלה הראשונה עם כל הנשים והכל, זו הייתה תקופה שבעצם גירדתי דופמין מכל מקום, אם זה מסטוצים, אם זה בעצם מסמים וכולי. זה לא התנסה על פעם אחת, זה היה באמת תקופה ארוכה, ווואלה, זו שנה קשה. זו שנה מאוד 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 קשה, זה היה ב-2022-2023, זה אפילו היה שנתיים. וואו, זה באמת, מי שרואה את זה ובמקרה גם נמצא בבור הזה, צריך להפסיק, באמת להפסיק, כי כל הדאונים שזה לוקח אותך, נותן לך פיק של 2-3 ושולח אותך בכף למטה, וזה כאילו ממש אונייה בלב ים, זה כזה, אתה למעלה, למטה, ואתה יכול להיקבר שבוע בבית, ובסופו של דבר כן, זה כיף לכמה שעות, זה כיף מטורף, לא ישקר לכם. אבל אחרי זה הכאפה שזה מביא לך, ועד שאתה קם ממנה, ואז עוד פעם בום, סופש, בום, טק, לא כיף בכלל. אז כן, התנסיתי, ובנוגע לשאלה הקודמת, עדיין לא הייתי משנה כלום, וכל שיעור אני מקבל באהבה וברכה, אז כן, התנסיתי בסמים. ולשאלה החמישית והאחרונה בחלק א' שלנו, עתידו יהיה גם חלק ב', מה החלום הכי גדול שלך? החלום הכי גדול שלי בשיא הכנות, ובאמת אחרי כל השנים האלה שאני על כדור הארץ, החלום הכי גדול שלי זה משפחה, להתחתן, להקים בית, להביא ילד, 2, 3, 4, כמה שיותר טוב. וואלה, באמת, זה החלום הכי גדול שלי. למצוא זוגיות נכונה, למצוא את הבית הנכון להקים, וכן, כל השיט שאתם רואים בחוץ, באמת, זה הכל הבל הבלים, זה הכל חרה בפיתה. כל המסיבות, כל החיי יוקרה, כל הריגושים שאתם רואים בסרטונים, באינסטגרם, בטיקטוק, לא משנה איפה, כל הדברים שאתם רואים, וואו, איך בא לי גם, זה הכל שיט אחד גדול. באמת, שיט אחד גדול, באמת הדבר הכי חשוב בעולם, לדעתי, זה קודם כל לפתח את עצמך ברמה המקסימלית אתה. לא צריך עכשיו, אתם יודעים, לנסות להביא למבורגיני וכאלה. קח אותך, תביא אותך למקסימום שלך, ולהקים בית. זה מבחינתי באמת החלום הכי גדול שלי, שברגע שאני אגשים אותו, אני ארגיש באמת הכי שלם עם עצמי. אני כבר מרגיש שלם עם עצמי, אבל אני באמת ארגיש שוואלה, גרפתי את החתיכה האחרונה בפאזל, נקרא לזה. אז זהו. טוב, אז זו הייתה השאלה האחרונה לחלק זה. אל תדאגו, יהיה עוד חלק, והחלק השני
יהיה לו פחות מעניין. וואלה, וזה הרגיש ממש טוב לחשוף את כל הדברים האלה איתכם. כאילו, ממש אגרתי את זה בפנים כל הזמן, ווואלה, זה כיף, לשחרר שדים מהארון ככה. כן, אז כמו שאתם רואים, היה לי ילדות לא ורודה, גם החיים שלי לא ורודים, וגם זה שיש לי שרירים והכל לא אומר שעשיתי שיט של נרקומנים וכן, כאילו, לא נרקומנים בקטע של קרק וכאלה, אבל אתם יודעים, בקטנה. קיצר, אז כן, אני חושב שאני מאמן כושר היחיד בעולם, נראה לי שפתח את זה. וזהו, אז בואו נתראה בחלק ב'. אז יאללה, חכו לחלק ב', קודם כל תשאירו סאב, זה חשוב לי מאוד, זה יעזור פה לערוץ לקדם את עצמו. מקווה שגם לא יחסמו לי את הסרטון הזה עם כל לא? מקווה שלא, מקווים שלא, הכל בסדר. תשאירו סאב ונתראה בחלק 2. יאללה.